ליאור עזריה הוא מקרה קל מול מה שמחכה בהמשך הדרך, ולכן ימצאו מצבים שבהם קצינים יקבלו ואנשי שבא יקבלו פקודות שהן בלתי חוקיות בעליל, והפקודות האלה על פי החוק הישראלי הם לא רשאים לסרב להם, הם חייבים לסרב להם. פעם שנייה, הפעם במכינה הקדם צבאית תבור, ברק מדבר שוב על סירובי פקודה ועל פקודות בלתי חוקיות באליל, שאני לא יודע מאיפה הוא הביא אותם. רק לפני שעה קלה הסביר לנו פה חברנו יריב אופנהיימר שמדינת ישראל בסופו של דבר הידיים הביטחוניות מתנהלות באחריות רבה וב... לעת אתה. אוקיי. סרבנות מאז ומתמיד, קודם כל צריך להגיד, היא הייתה בעיקר של שמאלנים, אבל בעיקר סרבנות זה עניין של פוזיציה. אנשים תומכים בסרבנות אם זה בדעה הפוליטית שלהם ומתנגדים לסרבנות כשזה בניגוד לדעה הפוליטית שלהם. אולי פעם אחת הרוב הציבור הישראלי יגיד שהוא מתנגד לסרבנות, לא משנה מה יהיה, כי סרבנות היא דבר נוראי, נוראי, נוראי. במדינה דמוקרטית מותר לבינינו לסרב, על הסרבנות, התופעה אני נגד. דרך אגב, בין הפרט לציבור יש הבדל גדול. לא, בסדר. הפרט יכול לסרב והציבור צריך לגלות לו. אבל הייתה לא כל פקודה היא פקודה חוקית, וכשאחר מדובר בפקודה לא חוקית אז אפשר לסרב. אבל יש מידון חלקלק של הצביעות. היה כאן זה הצביעות, כי אלה שהגישו כתבי אישום נגד הרב וולפה, נגד שי גפן, שאגב יצאו זכאים לאחרונה, הם אלה שבחיים בחיים בחיים בפרקליטות לא הגישו כתבי אישום נגד סרבנות וקריאות לסרבנות מהצד של השמאל. להם מותר, ולימין כשזה... אני אשאל אותך באמת, אתה יודע מה, קח את מכתב הסרבנים החדש הזה, בדיקת אתר כיפה, כמעט חוסר התייחסות מוחלט. הח"כים של השמאל כאילו וכולי, ושוב, כל פעם אתם באים ואומרים לנו, הימין, ועל ההתנתקות, בסוף בהתנתקות, על שתי ידיים אתה לא מספר התנתקות. קודם כל אני שמח על זה, אבל בואו נעשה סדר. יש פקודה בלתי חוקית בעליל, שזה אם אתה נמצא בסיס, התגייסת, אתה על מדים, לידך עומד המפקד, אומר לך, תראה על הראש של הילד הזה, והילד הזה, אין שום סיבה לראות לו בראש, חובה עליך לסרב, ועל זה אני מקווה... זה הייתה פעם פקודה כזאת ב-30 שנה האחרונות, אל תעליל, אל תעליל. רגע, איתן, בפרעות קישינב, יש הרבה דברים לא בעולם זה. רגע, שנייה, נתתי דוגמה. אבל זה לא מה שאני... בריאת העולם! לא, פשוט רציתי... אבל לכן אני אומר, בריאת העולם זה לדעתי החוקי. לאהוד ברק אני שואל, באמת, משמאל אני שואל, על איזה פקודות אתה מדבר? כי להיות בשטחים ולשרת בשטחים, אני חושב שלא צריך לסרב, וצריך לשרת בשטחים, גם אם זה אומר לעשות דברים שאתה מתנגד להם פוליטית ואידיאולוגית. תן לי את הציוד של רונן צור, ואני רוצה שאני אתייחס אליו. בבקשה. רונן צור הוא יועץ תקשורת, בין היתר, אגב, הוא יועץ התקשורת של ארנון מילצ'ן. הבן השוטה ואוכל חינם של נתניהו חושב שלהיות שמאלני זו כללה. הגיע הזמן שכמה אלפי שמאלנים ישימו קו אדום לזוהמה המושחתת הזאת וישלחו לאבא שלו את פנקסי הסדיר והמילואים שלהם. אם זה היה רב ימני, הוא היה מוצא את עצמו בחר. אבל לרונן צור אין כוח כמו רב! יש לו. אתם לא מבינים. יש לו את התאונות. אני בעצם רונן הוא חבר טוב שלי, יש לו חסידים? יש אנשים שעושים מה שאומר. הוא יכול לגרום לנו להגיד, בהתנתקות הוכח שגם לרבנים כן? הם קראו לסרבנות, אנשים קראו לסרבנות. לא, לא, זה לא. עליך נאמר שערי תירוצים לא ננעלו. לא, נו, בחיים, אני מסתכל על המציאות בעיניי. האמירה הזאת, ואני רוצה להתראה שוב, וגם עם הדברים שאמר יאיר נתניהו, הם איומים בגישור. אגב, גם לי יכול לצאת דבר כזה לפעמים. וכולנו יכול לצאת, מה? אז בשביל זה, אלפים יחזירו? למה רונן צור לא מדבר מה קורה עם המשטרה, מה שקורה פה במדינת ישראל, עם קצינה שקוראים לה זונה ועבריינית, וזורקים אותה הכלבים, ואף אחד לא מתייחס אליה. כן. מה אפשר להגיד? אני אגיד לכם מה קורה. אני אומר לכם, יש פה פוטש, לא פוטש במובן הרגיל, יש פה איזו תחושה שאנשים איבדו רסן. כן. תשמעו, קוראים פה לסירובי פקודה. אנחנו בהתנתקות, גירשו את האחים שלנו, לא כתבתי פעם אחת, כתבתי נזר. תזמין את רונן צור, אני בטוח שהוא יגיד לך שהוא לא באמת רוצה לראות היום צור סירובי פקודה. איפה הייתה סרבנות בעיני? הוא כועס שיאיר נתניהו לוקח חלק גדול מהציבור שמכנה את עצמו שמאל, ומקלל אותם, והופך אותם. בסדר, איזה ציון של כעס. רונן צור לא מציף לסרבנות. שים לב לדברים שלך, כשאם זה היה רב, אז אתה לא היית אומר, אה, הוא לא התכוון, הוא כן התכוון, ומחפש להכשיר את הדברים שלו. זה פרסומיי למען השם. מה, אתם משווים את עצמי? אני משווה. הפכת אותו למעל, פרסומיי, במה זה? לא, לא פרסומיי. פרסומיי, הוא נמצא במשחק הפוליטי עכשיו, כי הוא מציל, תקשיבי. אם אתה עובד בשביל... הגזמתם עם ההשוואה. רגע, איפה פספסתי? בחוק הפלילי יש הגנה לפרסומיי?
יכול להיות. יש חסינות? מה זה היה עכשיו? יש משהו כזה שאני לא מכיר, לא? מה זה